זו הייתה פרופסור יהודית אהרון פרץ עם קצת עצות על ריטלין וריטלין לסטודנטים. ריטלין הוא דרך להשפיע על המוח, דרך כימית. יכול להיות שיש גם דרכים אחרות. וכמה נהדר זה היה יכול להיות אם כולנו היינו יכולים למשל לשים על הראש איזושהי קסדת חוכמה ופתאום לזכור יותר טוב, ללמוד יותר בקלות. שהיינו יכולים ממש להפוך להיות יותר חכמים, והכל בזכות כוחו של המדע. כדי לבדוק האם דבר כזה בכלל אפשרי, הזמנו את ג'וש לוסון, נוירופיזיולוג ומומחה לנוירומרקטינג. ערב טוב ג'וש, אתה בשידור. ערב טוב דוקטור למה, מה העניינים? ערב מצוין. תגיד לי בבקשה ג'וש, מה אתה מציע לנו כדי להפוך להיות חכמים יותר? להקשיב יותר, לתרגל יותר. המוח, כמו כל שריר, דורש אימון. ג'וש, בחייך, תן לנו משהו קצת יותר עסיסי, תן לנו משהו עם בשר, תגיד לי... אני יודע לאן אתה חותר. תשמע, יש לי אולי 20 שניות רק להגיב על אחד המרואיינים הקודמים שלך, רק ככה בשביל הקוריוז. אין לך, אבל במיוחד בשבילך אנחנו נותנים 15 שניות, כך. יפה. פרופסור רם אהרון אמר שאחרי ברית מילה יש ירידה בסנסציה של איבר המין הגברי. זה פשוט לא נכון. זאת אומרת, במחקרים שנעשו גילו או שאין הבדל, כי אנשים לא ידעו מה ההבדל כי שאלו אותם אחרי הרבה זמן, או שהם מצאו שיש למעשה עלייה בסנסציה. להגיד משהו באופן כל כך חד משמעי בלי לענות, לא יכלתי, לא הסתדר לי. כלומר, אתה טוען שכחלק מתהליך הקבלה לתוך העם היהודי הם גם משפרים לך את הרגישות המינית? חייב להיות משהו שימשוך אותנו פנימה, הרי אימא פולניה וצ'ולנט לארוחת צהריים זה כאילו, אתה יודע, יש גבול כאילו כמה רגשות אשמה אפשר להטיח על מישהו בלי להגיד לך, אתה תקבל עוד משהו בנוסף, לא? וזה חתיכת משהו, אני חייב לציין שתראו, אנחנו מקבלים תגובות לשידור תוך כדי שידור החי. אז ג'וש, בכל זאת, עכשיו ספר לי על מכונות שהופכות אותנו לחכמים יותר. מחקרים שנעשו בעבר, כשאני אומר בעבר אני מדבר על ממש בחודשים האחרונים, הראו שעל ידי חשמול מאוד מאוד עדין של אזורים מסוימים במוח, למעשה אפשר להעלות את קצב השידור של אותו אזור, ולשפר במידה מסוימת את הזרימה של הנוירוטרנסמיטורים ברחבי המוח. זאת אומרת, אנחנו יודעים למעשה שהזיכרון קיים בכל רחבי המוח. הוא אולי נמצא בתוך, הוא מתחיל בתוך אזור מסוים שהוא אחראי על הסיווג של כל הזיכרונות וכל האירועים שאנחנו חווים, אבל למעשה כל המוח הוא מחזיק את כל הזיכרונות שלנו. לכן למעשה באחד הדברים הראשונים שהולכים או שמתחילים להיות גרועים יותר כשהמוח באופן כללי מתחיל להיפגע במחלות כמו אלצהיימר, זה הזיכרון. ורק אחר כך העניינים המוטוריים והדברים האלה. אז למעשה מה שעשו זה שלקחו עכברים וחשמלו אותם בעכברושים, אני חושב, ולמעשה חשמלו אותם בכמות מאוד מאוד קטנה באזור מאוד מסוים, אוקיי? באזור של החשיבה הלוגית, ולמעשה מה שעשו זה שחשמלו אותם באותו קצב שבו המוח אמור לעבוד. ולמעשה אז האזורים שאמורים לחכות להוראה להיפתח, ועכשיו אני אחשוב על זה ועכשיו אני אחשוב על משהו אחר במידת הצורך, למעשה פתחו את השערים האלה. ולמעשה הגבירו את החשיבה הקוגניטיבית של אותם עכברים. האם אפשר לעשות את זה גם בבני אדם? זאת שאלה מצוינת, וכמו כמעט כל דבר שקשור ברפואה, זה מתחיל עם הדברים השליליים. זאת אומרת, אנשים שסובלים מסקיזופרניה, או סובלים ממחלות של דיכאון מאוד מאוד קשה, זאת אומרת דיכאון שהוא למעשה קליני, מצאו שאם מחשמלים אזור מאוד מאוד מסוים במוח, בחשמול מאוד מאוד עדין, אז למעשה אפשר לגרום לזה שאזורים מסוימים שאחראים למעשה הם המחסנים של הנוירוטרנסמיטורים, כמו הדופמין שהוא אחראי על השמחה, שהוא אחראי על תחושת הכיף, אז אנשים שיש להם בעיה קלינית, אז גורמים להם שהם, פתאום המוח שלהם מקבל את השטיפה של הדופמין שהם צריכים. עכשיו, כשאתה אומר חשמול, האם אתה מתכוון, אני ישר מעלה בראש שלי
שמכניסים לי חוט חשמל דרך האוזן ומביאים אותו למקום הנכון ונותנים לי זאפ. ככה אתה מתכוון בחשמול? תשמע, המדע שעומד מאחורי זה הוא לא רחוק מזה. זאת אומרת, מדובר על יצירת מעגל מגנטי מסביב למוח. תחשוב על מין קסדת אופנוע גדולה ככה שיושבת על הראש שלך, והיא יוצרת שדה מגנטי בדיוק באזור שצריך. למעשה מה שקורה זה שהמוח שלנו הוא מורכב מנוירונים שאתה יכול על ידי יצירת שדה מגנטי מסוים ממש לקבוע כמו GPS, להחליט בדיוק באיזה מקום, באיזה אורך, רוחב, עומק, באיזה מקום זה יפעל. אבל מה שהכי מרתק בסיפור הזה זה שאנחנו עדיין לא יודעים בדיוק למה זה עובד. זה לא שונה לגמרי ממה שהיו עושים בשנות ה-40 וה-50, שהיו לוקחים מישהו וממש מחשמלים אותו בצורה היסטרית כדי לטפל באנשים שהיו בייפולר או אנשים שהיו סקיזופרנים קשים. אבל מה שרואים זה שרואים שאם זה בא בקצב מסוים, זאת אומרת אנחנו מדברים על 10 הרץ, אז אנשים דיווחו על שיפור במצב רוח או על ירידה בתסמינים של הסקיזופרניה. אבל אם שינו במידת מה את הקצב, זאת אומרת עלו ל-20 הרץ או ירדו להרץ אחד, אנשים או שאמרו שאין להם, שהם לא הרגישו שיש תגובה, או אפילו אמרו שהתגובות שלהם, שהמצב שלהם החמיר. זאת אומרת, אנחנו לאט לאט מתקדמים לקצב הזה, למקום הזה בו אנחנו יכולים להגיד, אנחנו לא יודעים בדיוק איך המוח עובד, אבל אנחנו יודעים איך להשפיע עליו בצורה טובה. שזה אולי הדבר השני הכי טוב שאפשר. ג'וש, במשפט אחד, מתי אתה צופה שיעשה שימוש במכשירים כאלו בצבא? מתי באזרחות, על בני אדם? למעשה זה נעשה כבר על בני אדם. אתה שואל על עניין של השיפור הקוגניטיבי? השיפור הקוגניטיבי, כן. השיפור הקוגניטיבי יש כאן בעיות אתיות. במהירות אבל, כי יש לנו ממש חצי דקה. אני מצטער. יש כאן בעיות אתיות יותר מכל דבר אחר. היכולת לעשות את זה נמצאת כבר, ואנחנו צריכים, כמו כל דבר, אנחנו מגיעים למצב ואז צריכים להחליט אם זה בסדר או לא. אז כרגע נמצאים במצב שבו על עכברים זה בסדר, ועכשיו צריך להחליט האם להכניס את זה. אני בטוח שצבאות, ואני בטוח שיש מכונים שבוחנים את זה עכשיו על מתנדבים כאלה או אחרים, אבל עד שזה יהיה עניין של או לקחת ריטלין, או ללכת לטיפול חשמלי, או ללכת למישהו, לאיזשהו מכון שיעזור לך ממש לשפר את היכולות שלך, אני חושב שיש לנו עוד קצת זמן. אין ספק שהעתיד נראה מאוד מעניין. תודה רבה לך, ג'וש לוסון. תודה לך. שיהיה לך יום טוב. גם לך. ביי ביי. זו הייתה תוכנית נוספת של דוקטור למה. דיברנו על החינוך האנתרופוסופי, על החינוך הדתי ממלכתי, על סטודנטים שלוקחים ריטלין ועל מכונות שמשפיעות על המוח